מוכנה, כן. כל הכבוד! זה היה כזה תחום. יפה מאוד. אני אתעשה ככה. של נחה. מה? זה היה תחום. רגליים תח תח תח. לא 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 לא. אחת, שתיים, שלוש. בוא נשאיר אי. את היום יום הולדת לטנטן שלנו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום לטנטן שלנו. מי זה החלק הזה? חג לא שמח וזה לא פורח. היום יום הולדת לטנטן שלנו. חג לא שמח וזה לא פורח. היום יום הולדת לטנטן שלנו. עכשיו עושה 1, 2, 3 ואתה מכבה את הנרות? כן. 1, 2, 3 ו... עכשיו הגלה ישן יתחיל לצפצף לך. ייי! שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מה, בן 9? בן כמה אתה תות? 6. מצוין. איזה עוגה הכנו ליונתן? נוציא תות? לא, עוד לא להוציא את התות. איזה עוגה הכנו ליונתן? שלי זה חלק הזה. אה? יאיר, איזה עוגה? מה יש פה? סף. סף. קצף? כן. ומה עוד? סף. תותים. קצף.